טיפים לעוף. באשר לטיבול עוף בגרים, רצוי לערבב את כל התבלינים יחד בשקית, להכניס את חלקי העוף ולנער. כך יפוזרו התבלינים באופן שווה על כל חלקי העוף. עוף עסיסי בצ'יק צ'אק. לרפא תפנית בנייר כסף ולפזר בין חצי קילוגרם לקילוגרם מלח גס. להבריש עוף שלם בשמן, פפריקה ופלפל שחור. להניח את העוף במרכז התבנית עם הגב כלפי מטה ולאפות בחום של כ-180 מעלות כשעה וחצי עד שעתיים, תלוי בגודל העוף. אפשר להניח את העוף ישירות על המלח או ליצור מעין ארוגה באמצע המלח להנחתו. ציר או מרק מקסימום סידן. כאשר מבשלים ציר או מרק בתוספת עצם, מומלץ להוסיף מעט חומץ לבישול. מטרת החומץ היא להוציא את מקסימום הסידן מהעצם. כימוח, ציפוי בפירורי לחם. בכדי למנוע לכלוך מיותר, אפשר לקמח או לצפות בפירורי לחם שניצלים וכולי על ידי ניעור כל המרכיבים יחד בשקית. קציצות אווריריות. לקבלת קציצות בשר אווריריות יותר, יש להוסיף מי סודה או אבקת סודה לשתייה לתערובת הבשר. 80 מילימטר מי סודה או כפית עד 2 אבקת סודה לכל קילוגרם בשר.